תודה רבה ליאיר, ותודה רבה לכל הצוות של בית אביחי על העבודה הנפלאה, גם מלאת רוח וגם מקצועית שאתם עושים, והמון המון תודה לכל מי לכולכם שהצטרפתם. כיף לשמוע שאתם אוהבים ללמוד מקרא, אני בעד, אם אני יכול להוסיף את הקול שלי, אז אני גם בעד קורסים במקרא. אז יאיר כבר הציג אותי, אז קוראים לי אריאל, אני עוסק במקרא, מלמד בכמה מוסדות. זאת באמת זכות גדולה להיות כאן בפורום כזה שיש בו כל כך הרבה קורסים מצוינים, שאני גם יצא לי לשמוע כמה, וזה באמת כיף גדול. אני חושב שזאת ברכה במציאות המסובכת שנכפתה עלינו, זאת באמת ברכה גדולה גם שיש לנו את הטכנולוגיה שמאפשרת לנו להיפגש בכל זאת, ולעסוק ברוח וככה בשאלות שהן מעבר לשאלות הבוערות ובאמת בוערות של היום יום. אז אני שולח רפואה שלמה לכל החולים ובאמת בשורות טובות לכולם. אנחנו נעשה את השבועיים האלה ביחד. אז מה שנעשה היום, נגיד, אני אגיד באופן כללי כמה, ננסה באופן כללי להציג את כמה מהנחות היסוד, וככה להעלות את השאלות שנעסוק בהן ביחד בסדרה הזאת. עכשיו אני אומר נעסוק ביחד, אני בן אדם של שיחה, וכשאני מלמד אני אוהב לעשות את זה תוך כדי שיחה, זה קצת קשה, כי למרבה השמחה אנחנו הרבה מאוד אנשים, אז מבחינה טכנית לי די קשה לקרוא את הצ'אט תוך כדי, אבל אתם כן מוזמנים לשאול ולהעיר. השיעור עצמו יהיה כחצי שעה, ואחר כך 5-10 דקות שאלות והערות, ומוזמנים גם מי שלא הספיק או רוצה מעבר, מוזמנים גם לכתוב לי במייל, אני אכתוב כאן אולי אחר כך את המייל שלי, ואני אשמח לקבל מכם תגובות, הערות, גם דברים שלא היו מובנים, דברים שכדאי לשפר, כדי שבאמת יהיה לנו לימוד פורה ומשמעותי ביחד. אז במה אנחנו הולכים לעסוק? הסדרה נקראת על כל פנים דמויותיו השונות של האל בתורה. זה מחייב הקדמות אחדות. אז קודם כל, ממתי יש לאל פנים, וממתי יש לאל דמות, ואפילו דמויות, אז רבים מאיתנו מכירים את הפיוט מימי הביניים שאומר, אין לו דמות הגוף ואינו גוף. כן? אלוהי ישראל הוא לכאורה אל מופשט, אין לו גוף, אין לו פנים, אין לו דמות, אי אפשר לראות אותו. הוא לא נמצא בשום מקום, או שהוא נמצא בכל מקום, זה תלוי איך מגדירים את זה, אבל עצם הדיבור על דמות של אלוהים יכול להיות משונה. וצריך להגיד על זה משהו. באמת, הפיוט הזה, הפיוט יגדל, שממנו השורה המפורסמת, אין לו דמות הגוף ואינו גוף, זה פיוט שמיוסד על דברי הרמב״ם, ה-13 העיקרים של הרמב״ם, רבי משה בן מימון, ההוגה היהודי החשוב מהמאה ה-13. תפיסת האל של הרמב״ם, אני דווקא מתחיל בה, כי אנחנו ממש לא נעסוק בה, אבל היא נמצאת ברקע גם למי שלמד את הרמב״ם, וגם, וזה אני אומר מניסיון גם במערכת החינוך, הרמב״ם נמצא גם למי שלא שמע על הרמב״ם, זה נמצא איפשהו, והרמב״ם כל הזמן אומר לנו להיזהר, ולא לחשוב שלאל יש גוף ופנים. אז זה באמת לא שיעור על הרמב״ם, אבל נגיד עליו משהו, הרמב״ם מביא לתוך היהדות, וזה כבר אמירה מסוימת, אבל מפרש את התנ״ך ואת האמונות היסוד של היהדות, לפי מה שהוא רואה בתור אמת מדעית, שהוא מביא אותה מהפילוסופיה היוונית, בתיווך הערבי. מבחינת הרמב״ם, זה שאין לאלוהים גוף, זאת עובדה מדעית. זאת אומרת, זה כמו שבן אדם לא ילמד תנ״ך ויטען שאין כוח משיכה נניח, אז מבחינת הרמב״ם אי אפשר להגיד שלאלוהים יש גוף, זה פשוט סותר את המושג של אלוהים. לרמב״ם יש תפיסה של אלוהים כדבר מושלם ונצחי ואין סופי, ואם האל אמור להיות הגורם לכל המציאות, הוא חייב להיות נצחי והוא לא יכול להיות גופני.
כן? והרמב״ם זה ממש פרויקט בשבילו לשלול מהאל את הגופניות שלו. פסוק אחרי פסוק, מילה אחרי מילה, להראות לנו שמה שאנחנו חושבים שלאל יש גוף לפי התנך, אנחנו לא מפרשים נכון. זה רק דימוי, זה רק משל, זה רק מטאפורה, זה רק להמונים, זה רק, זה רק, אבל זה לא באמת. וזה הפחד הגדול של הרמב״ם, ומזה הוא מזהיר אותנו שוב ושוב ושוב. אותו דבר, לא רק לגבי גוף, גם לגבי רגשות. רגשות, בתפיסה הפילוסופית המסוימת הזאת, רגשות זה דבר שמעיד על חיסרון. אם אני מרגיש משהו, אם אני אוהב, אם אני מתגעגע, אם אני עצוב, יש, אם אני כועס, יש משהו שמפעיל אותי. יש משהו, אני לא הגורם לכל הדברים, כי יש משהו שגורם לי להרגיש רגשות מסוימות. כן, רגשות מורים על חיסרון. חסר לי, כשאני מרגיש, חסר לי משהו, אני רוצה למלא את זה. וזה דבר שמבחינת הרמב״ם לא מתאים לאלוהים, אי אפשר להגיד דבר כזה על אלוהים שיש לו רגשות. מה גם שאנחנו יודעים שרגשות מתקיימים בגוף, כן? כשאני שמח, זה הגוף שלי שמח, כשאני עצוב, זה הגוף שלי עצוב. אז אני לא אכנס עכשיו לבעיות של גוף ונפש, אבל מבחינת הרמב״ם אי אפשר להרגיש רגשות אם אין גוף. ולכן האל של הרמב״ם, ההישג הגדול של הרמב״ם זה לשלול מהאל את האנושיות שלו. האל הוא כל מה שהאדם הוא לא. כן? אלה הם ממש הפכים. אם מצאתם תכונה אנושית כלשהי, דבר אחד אתם יכולים לדעת, היא לא מאפיינת את אלוהים. עד כאן זה הרמב״ם. אנחנו בסדרה הזאת מנסים רגע להשעות את התפיסה הרמב״מית הזאת. לא לשלול אותה, ובטח שאני לא מתיימר להגיד כאן משהו על אלוהים כשלעצמו ועל מה ראוי להאמין. אני אבל רוצה רגע לנסות ולחשוב, אולי זה לא רק דימוי. אולי באמת יש סיבה שהתנך שוב ושוב מדמה את אלוהים בדימויים אנושיים. תכף נראה כמה דוגמאות. אני רוצה רגע לחזור לטקסטים ולנסות לקרוא אותם בצורה יותר מילולית, ממשית, אם תרצו, מיתית. זה קצת יומרני לעסוק באלוהים ובאלוהים בתורה, ולכל אחד יש דעה על אלוהים. למי שמאמין באלוהים, יש דעה על אלוהים. למי שלא מאמין באלוהים, בטוח יש לו דעה על אלוהים. כן? כי הוא צריך לדעת במה הוא לא מאמין, זה דבר מסובך. אז אנחנו ננסה להיכנס, עם היומרה שבדבר, ננסה להיכנס לטקסטים, ומתוך קשב לטקסטים לנסות לחלץ מהם משהו על שאלות יסוד בנוגע לאלוהים. עכשיו, לא סתם הרמב״ם נדרש לכזה פרויקט פרשני מפואר. כי אם אנחנו מסתכלים בטקסטים, אנחנו פוגשים את הגוף האלוהי ואת הרגשות האלוהים על כל צעד ושעל. בואו נראה רק כמה דוגמאות ככה בשביל הפתיחה. אני אומר רק הערה טכנית עכשיו, אני אשתף במסך את התנך בתוכנה שיש לי, ואתם תוכלו לראות. כמובן, אתם מוזמנים להצטייד גם בתנך פתוח משלכם, ובהמשך, אם חלק מהשיעורים יהיו במצגות, אז המצגות גם יעמדו לרשותכם אחרי השיעורים. אבל כרגע אני פותח את התנך אצלי, אז ממש נראה כמה דוגמאות לדבר הזה, שלא תחשבו שאני ככה מביא את זה משום מקום. כמה דוגמאות לזה שהרמב״ם היה צריך לעבוד מאוד קשה, כי לאלוהים יש גוף ויש רגשות בהמון המון מקומות במקרא. לפני שאנחנו נכנסים לשאלות המסוימות שיעסיקו אותנו. אז אנחנו פותחים בישעיהו פרק ו', ואנחנו קוראים כך. בשנת מות המלך עוזיהו, ואראה את אדוני יושב על כיסא רם ונישא ושוליו מלאים את ההיכל. שרפים עומדים ממעלו, שש כנפיים לאחד, בשתיים יחסה פניו, ובשתיים יחסה רגליו, ובשתיים יופף. אז לא ניכנס לפרטים של התיאור המרתק הזה, אבל ישעיהו אומר בפשטות שזה מה שהוא רואה. הוא רואה את האל במקדש, יושב על כיסאו, כיסא רם ונישא, יש כל מיני יצורים סביבו. זה גם דבר מאוד מבהיל, הוא אומר לנו כאן, ואומר, אוי לי שנדמתי, כי איש תמי שפתיים אנוכי, ובתוך העם תמי שפתיים אנוכי יושב, כי את המלך, אדוני הצבאות, ראו עיניי. אז זאת אחת השאלות שיעסיקו אותנו בסדרה הזאת.
למה זה כל כך מפחיד לראות את אלוהים? האם יש אנשים שבאמת מסופר שהם רואים את אלוהים ומתים? יש הרבה אנשים שרואים את אלוהים ומפחדים למות, אפילו אולי אלוהים מפחד שמי שיראה אותו ימות. מה הסיפור הזה? אנחנו נעסוק בזה, אבל קודם כל הוא אומר לנו, הוא מפחד מזה שהוא ראה את אלוהים, לא עולה על דעתו שאין לאלוהים גוף, הוא בוודאי יכול לראות אותו. עכשיו, אם אנחנו רוצים לדעת גם איך נראה הגוף האלוהי, אז קודם כל אנחנו יודעים שהוא יושב על כיסא, אז כנראה שיש לו דמות אנושית. אנחנו נעבור ליחזקאל, אז גם יחזקאל יסכים איתנו על זה, והוא אומר לנו, מתאר חיזיון מופלא ומשונה מאוד ומסתורי שהוא רואה, אבל הוא אומר, הוא ממעל הרקיע אשר על ראשם כמראה אבן ספיר דמות כיסא, ועל דמות הכיסא דמות כמראה אדם עליו מלמעלה. והוא מתאר את המראה המופלא הזה, והירא כי אין חשמל כמראה אש, בית לה סביב וכו' וכו'. והנה בפסוק 28 הוא מסכם, הוא מראה דמות כבוד אדוני, וירא ויפול על פניי. שוב, רואה את אלוהים. אפשר לראות את אלוהים. זה לא אומר שזה קורה לכל אחד כל יום, אבל ההנחה הבסיסית שאפשר לראות את אלוהים. ואם אתם תגידו, בסדר, הפנית אותנו לכל מיני נביאים, כל מיני מקומות איזוטריים ונסתרים, אז לא, בעמוד הראשון של התורה, בבראשית א', אנחנו קוראים, פסוקים מאוד מפורסמים, אבל לא תמיד חושבים על המשמעות הזאת שלהם. ויאמר אלוהים, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. כן? ויברא אלוהים את האדם בצלמו. מה זה אומר הבריאה בצלם אלוהים? אז שוב, הפילוסופים יגידו לנו שהכוונה לכוח היוצר של האל, או לתבונה של האל, לאיזשהו דמיון רוחני של האדם לאל. אבל צלם בעברית המקראית, גם בשפות שמיות קרובות, צלם, הפירוש של זה זה פסל. האדם הוא פסל של האל, האדם דומה בצורתו החיצונית, הוא דומה לאל. אז זאת הייתה הדגמה קטנה לזה שזה לא בעיה לתנך להגיד שלאלוהים יש גוף. אני לא בטוח, אולי נתווכח על זה בהמשך, אני לא בטוח שיש פסוק אחד בתנך שאומר שאין לאלוהים גוף. אני לא בטוח שיש פסוקים שאומרים שזה מסוכן, כן? אבל אחד החוקרים נתן דוגמה יפה לזה, אם אתם רואים שלט זהירות, מתח גבוה, סכנת התחשמלות, סכנת חיים, זה לא אומר שהחשמל לא קיים שם, שאין זה, להפך, זה אומר שיש. וכל ההזהרות מפני ראיית הגוף האלוהים מניחות שיש לאלוהים גוף. עכשיו אמרנו, יש לאלוהים גם רגשות. זה לא צריך ראייה, אבל בואו נראה שתי דוגמאות בכל זאת. למה אלוהים מביא את המבול על העולם? וירא אדוני כי רבה ראת האדם בארץ, אני בבראשית ו', וכל יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום. וינחם אדוני כי עשה את האדם בארץ, והתעצב ליבו. אלוהים עצוב, הדבר שהוא יצא, יצא גרוע, יצא רע, מעשה ידיו מאכזב אותו, והוא מחליט למחות, הוא מחליט להרוס את מה שהוא בעצמו יצא. יש לאלוהים אכזבות, יש לאלוהים גם תקוות, הנה דוגמה אחרונה, וזה מהסיפור של ההתגלות בחורב בספר דברים. אז לא נקרא הכל, אבל מסופר שם שאחרי שהוא השמיע את עשרת הדיברות באוזני כל העם, אז העם מאוד מאוד פחד לשמוע את הקול האלוהי. כן? אנחנו שוב רואים כאן את הדינמיקה הזאת של משיכה לשמוע את האל, אבל גם זה נורא מפחיד. והם ניגשים למשה ומבקשים, תשמע, תלך אתה תייצג אותנו, ואתה תשמע, כן? כדי שאנחנו לא נצטרך בעצמנו לשמוע את הקול המפחיד הזה. ואז אומר אלוהים, וישמע אדוני את כל דבריכם, אני בפסוק 28, ודברכם אליי, ואומר אדוני אליי, שמעתי את כל דברי העם הזה אשר דיברו אליך, היטיבו כל אשר דיברו, מי ייתן והיה לבבם זה להם, להירא אותי ולשמוע את כל מצוותיי כל הימים, למען ייטב להם ולבניהם לעולם. אני חושב שזה ממש נוגע על הלב. אלוהים אומר, מי ייתן? וחזל גם בצדק אומרים על זה, מה זה מי ייתן? אתה תיתן. אבל אלוהים בעצמו אומר, מי ייתן? הלוואי. הלוואי שכמו שהם עכשיו יראים ממני, אז ככה הם גם ישמרו את המצוות שלי כל הימים. עכשיו, בכל זה עדיין לא התחלנו את הסדרה. זה היה הנחת יסוד, אין כאן חידוש, אבל זה יכול להיות חידוש, לנסות לחשוב, לנסות לקרוא את הפסוקים בצורה, לא לברוח ישר לזה שזה רק דימוי. לא לברוח מהר מדי להפשטה,
זה רק סמל, זה רק עיקרון רוחני, לא ללכת מהר מדי להפנמה, אלוהים זה משהו שנמצא בתוכי, בתוך הנפש שלי, בואו ננסה לקרוא את הפסוקים כמתארים מציאות לא רק סימבולית, מציאות ממשית במובן מסוים. ומה שאני, מה שאני רוצה לעשות בסדרה הזאת, להתמקד בתורה, בתור הטקסט שאותי הוא הכי מעניין, וטקסט כמובן מאוד מאוד מרכזי בתוך גם בתוך המקרא, ואחר כך בתוך המסורת היהודית, וגם בתוך המסורת הנוצריות, בטקסט מאוד מרכזי, ולראות שם מה אנחנו יכולים ללמוד מקריאה צמודה בכמה סיפורים ובכמה חוקים, מה אנחנו יכולים ללמוד על איך אלוהים נתפס בתקופה המקראית. עכשיו, אנחנו נראה כל מיני מפגשים עם אלוהים, אנחנו נראה שוב הנושא הזה של ראיית האל, הנושא של התגלות האל. אחת השאלות המרכזיות, השאלה המרחבית, איפה אלוהים נמצא? האם הוא נמצא בשמיים? האם הוא נמצא במקדש? האם הוא יכול להיות בכמה מקומות בו זמנית? כאשר מסופר שאדם רואה את אלוהים, או שאלוהים מתגלה למישהו, מה זה בדיוק אומר? עכשיו, השאלות האלה, השאלות האלה, יש להן השלכה בשתי רמות. קודם כל, להבנת הסיפור עצמו. כן, מסופר שאלוהים מתגלה למישהו, בואו ננסה להבין, בואו ננסה, וסליחה מכבודו של הרמב״ם, בואו ננסה לדמיין את זה. איך זה נראה, איך ראו את זה, מתי בן אדם מבין שזה אלוהים שמדבר איתו, אם הוא בכלל הבין את זה. לפגוש מלאך ולפגוש את אלוהים עצמו, אם זה בכלל אפשרי, זה דומה, זה שונה. עכשיו, זה רמה אחת. חוץ מזה, יש לסיפורים ולחוקים האלה, לפי ההנחה שלי, יש להם השלכה להבין את העולם הפולחני, הריטואלי, של הדת הישראלית הקדומה. למה אני מתכוון? כאשר אדם מגיע למקדש, והוא יודע שבתוך המקדש, בתוך החלל הפנימי, מסתתר שם ארון. אולי הוא רואה אותו לפעמים, אולי הוא רואה אותו בשדה הקרב, אם מוציאים את הארון לשדה הקרב במלחמה. אולי הוא מעולם לא ראה אותו, והוא יודע שאסור לו גם להתקרב. אבל מה הוא חושב על הארון הזה? למה יש שם ארון? מה הוא חושב בכלל על המקדש? כשהוא מגיע למקדש, איזו מין חוויה יש לו? למה בכלל צריך מקדש? האם המקדש זה צורך אנושי, וזה רק סמל, ואלוהים לא באמת שם? וזה רק מקום להתכנסות קהילתית, או שזה צורך אלוהי, ואלוהים אולי ממש נמצא שם. ולכל אחת מהתשובות יהיו גם השלכות על, על, על עקרונות דתיים, על מה הדבר החשוב, על מה הדבר המסוכן, על מה האינטרס האנושי והאלוהי, על מה מכעיס את אלוהים. אז בואו ניכנס עכשיו לדוגמה אחת מהתורה. רוב המפגשים שלנו אנחנו נעסוק בספרים שמשמות הדברים. אבל היום אני דווקא רוצה שנסתכל על דוגמה מספר בראשית, כדי לראות איך אנחנו יכולים לקרוא סיפור ולשאול עליו שאלות שנוגעות באמת לאופן, לאישיות האלוהית ולגוף האלוהי, לאופן שבו אלוהים מתגלה ומתגלם, הופך לנוכח במציאות. כן, אז אני רוצה שנקרא סיפור, אני שוב פותח כאן, סיפור על התגלות אלוהית לאברהם אבינו, כשאלוהים בא לבשר לו על הולדת בנו. אז כתוב כך, וירא אליו אדוני באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. אז מסופר שאברהם יושב בפתח האוהל חם, צהריים, ואלוהים נראה אליו. בפסוק הבא קצת מפתיע, וישא עיניו וירא, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו. אז איך אפשר להבין את זה? האם הוא ראה את אלוהים או שהוא ראה שלושה אנשים? עכשיו, חז"ל עשו מזה מדרש יפה, והם אמרו לנו, גדולה הכנסת אורחים יותר מקבלת פני שכינה. זאת אומרת, בפסוק א', אברהם היה עסוק בהתגלות אלוהית, אבל בפסוק ב' הוא אומר לאלוהים, רגע, הגיעו אורחים. זה דבר נורא יפה, אבל אני חושב שבפשט, וירא אליו אדוני באלוני ממרא, ובפסוק הבא, וישא עיניו וירא, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו, אז אולי שלושת האנשים שבאים לבקר אותו, הם ההתגלות האלוהית. אם אנחנו בודקים את האפשרות הזאת, אז מה זה אומר? האם אלוהים יכול להתגלם בבן אדם?
זה עוד מלא, האם אלוהים יכול להתגלם בשלושה בני אדם? אז אנחנו ממשיכים, אברהם לא מבין בהתחלה שזאת התגלות אלוהית, אבל הוא מכניס אורחים גדול, והוא רץ לקראתם, ומציע להם לעצור אצלו, להתרעננות ולסעודה מאוד מושקעת, בין בקר אחוותו, עם חמאה וחלב, והם באמת, הוא באמת תורח בשבילם, הוא ושרה, והם אוכלים, ואז שואלים אותו, היה שרה אשתך? עכשיו, איך הם יודעים שקוראים לה שרה? בסדר, אולי עשו היכרות, אבל ויאמר שוב ושוב אליך כעת חיה, והנה בן לשרה אשתך. אז פתאום אחד מהם מודיע לו שעוד מעט הולך להיוולד לו בן, וזה כבר קצת מוזר, זה אנחנו לא מצפים מסתם אורחים להכריז. והכתוב מספר לנו שאברהם ושרה כבר זקנים, ושרה צוחקת למשמע הבשורה, היא צוחקת בקרבה. היא צוחקת בקרבה, אף אחד לא אמור לשמוע את זה, היא נמצאת בתוך האוהל, אבל פתאום ויאמר אדוני אל אברהם, ויאמר השם, יהודי ווי, שם האל, ויאמר השם אל אברהם, למה זה צחקה שרה למור? אף אמנם אלד ואני זקנתי, היפלא מהשם דבר? אז מי זה השם הזה שמדבר? האם זה אחד מהאנשים? עכשיו זה כבר מתחיל להיות מלחיץ, ותכחש שרה למור, לא צחקתי, כי ירע, זה די מפחיד שפתאום אחד מהאנשים האלה יודע שהיא צוחקת בקרבה וגוער בה על הדבר הזה, זה כבר מתחיל להיות מלחיץ. והיא אומר לא, כי צחקת. אני יודע שאת צחקת. ושוב, מי מדבר? אחר כך כתוב, ויקומו משם האנשים וישקיפו על פני סדום, ואברהם הולך עמם לשלחם, אז שלושת האנשים קמים לצאת והוא מלווה אותם. עכשיו, מסופר לנו, ואדוני אמר, המכסה אני מאברהם אשר אני עושה, ואברהם יהיה לגוי גדול ועצום, יברכו בכל גוי הארץ. זאת הערה של המספר, זה לא דבר שקורה עכשיו. פה צריך להבין משהו בעברית מקראית. לא כתוב כאן ויומר השם, אלא והשם אמר. זה מין פלשבק לזה שהשם אמר את זה בעבר, אולי אתמול, אולי לפני שנה, אבל לא בנקודת הזמן הנוכחית הזאת שברצף הסיפורי. כלומר, אלוהים יש לו עיקרון כזה שהוא משתף את אברהם במה שהוא עושה. זה עוד דבר מעניין על האישיות האלוהית והיחסים שלה עם אברהם. אלוהים יש לו כזה כלל שכשהוא מתכנן לעשות משהו, הוא משתף בזה את אברהם. ואז אנחנו ממשיכים בסיפור. ואומר אדוני, זעקת סדום ועמורה כי רבה, וחטאתם כי חבדה מאוד, ארדנה וארא, הכצעקתה הבאה אליי עשו קלה, ואם לא, אדע. אז אלוהים מחליט, הוא שומע את הצעקה שבאה מסדום, מאיפה הוא בדיוק שומע אותה? אולי מהשמיים, והוא אומר, אני ארד לבדוק. עכשיו מה אנחנו מצפים שיקרה? ויפנו משם האנשים וילכו סדומה, ואברהם עודנו עומד לפני אדוני. אז שלושת האנשים האלה מתפצלים. שני אנשים הולכים לסדום, איך אנחנו יודעים? כי אנחנו עוד מעט נקרא, ויבואו שני המלאכים סדומה בערב, אבל זה שמכונה בשם האל עצמו, נשאר עם אברהם, ואברהם עודנו עומד לפני השם. ואז אברהם מתווכח עם השם, ועושה איתו מסע ומתן על השמדת סדום, אם יהיו 50 צדיקים אתה לא תשמיד, אם יהיו 45 וכן הלאה, שיחה מרתקת בפני עצמה, ובסוף שוב, וילך השם כאשר קילה לדבר על אברהם, ואברהם שב למקומו, הפגישה נגמרה, כל אחד חוזר למקום שלו, השם חוזר, אני לא יודע לאן, אברהם חוזר לאוהל, ויבואו שני המלאכים סדומה בערב. אז בואו רגע נעשה סדר, נאמר לנו שהשם התגלה אל אברהם, ואז נאמר לנו שהוא רואה שלושה אנשים. פתאום אחד מהם שהוא מדבר, הכתוב מכנה אותו בשם המפורש, אחר כך אומרים לנו שהשם אומר, אני ארד רגע לסדום, אבל האם הוא יורד לסדום? והתשובה היא כן, הוא יורד לסדום, אבל הוא גם נשאר עם אברהם. זה שמכונה יהודה ואבי נשאר עם אברהם, והם משוחחים, ובמקביל שני המלאכים, יורדים לסדום, זאת אומרת שאלוהים גם ממשיך לדבר עם אברהם, אבל אולי זה יותר אלוהים, ושני מלאכים שהם אולי אלוהים בדרגה יותר פחותה, במקביל הולכים לסדום. כן? אז יש לנו כאן איזו התפצלות אולי של אלוהים, אבל גם לדרגות שונות. זה שהוא יותר אלוהים נשאר עם אברהם, אלה שהם פחות אלוהים יורדים לסדום, ואלוהים יורד לסדום באמצעותה. עכשיו,
אני רוצה עכשיו, אני מקווה שאתם איתי, כי אני רוצה עכשיו לסבך טיפה את העניין, אם זה לא מספיק מסובך, יש לנו בתורה עוד סיפור על אלוהים שמתגלה לאברהם ומבשר לו על הולדת בנו, ושם קורה משהו אחר, וזה בבראשית י' ז', שם כתוב, ויהי אברהם בן 90 שנה ו9 שנים, וירא אדוני אל אברהם ויאמר אליו, אני אל שדי תלך לפניי ויהיה תמים. כאן כנראה אלוהים נראה על אברהם לא באמצעות 3 אנשים. אני לא יודע בדיוק איך, אבל לא 3 אנשים. אני גם יודע שאברהם מבין מיד, טוב, כי גם אלוהים מציג את עצמו, אז הוא לא עושה לו חידות והפתעות כמו בסיפור בבראשית י' ח', ויפול אברהם על פניו. הוא מבין שהוא עומד מול אלוהים, וכאן הוא מצווה עליו על ברית המילה, הוא מודיע לו שיוולד לו בן, ובסוף כתוב, ויחל לדבר איתו, ויעל אלוהים מעל אברהם. אז סיפור מקביל. קשה לקרוא את הסיפורים ברצף אחד, כי הם פחות או יותר אומרים אותו דבר. אלוהים התגלה לאברהם, אמר לו שיוולד לו בן, מישהו צחק, ובי"ח זה שרה צחקה, כאן זה אברהם עצמו צחק, ובסוף הם נפרדו לשלום, נפרדו כידידים, אבל כאן אלוהים לא מתפצל, ויש לנו פחות מידע על איך הוא נראה. אנחנו לא יודעים אם הוא נראה כמו בן אדם, אנחנו לא יודעים אם אברהם זיהה אותו כי הוא נראה כמו אלוהים, או בגלל שהוא הציג את עצמו. ואם נסבך עוד לקראת סיום, יש לנו עוד סיפור על אותו נושא עצמו, בבראשית ט"ו. שוב, אלוהים מתגלה לאברהם, קוראת איתו ברית, זה מה שנקרא ברית בין המתרים, אבל שם קורה דבר אחר. אחר הדברים האלה, היה דבר אדוני אל אברהם במחזה למור. אל תראה אברהם, אנוכי מגן לך וכולי, והוא אומר לו, אני ערירי, אין לי יורש, העבד שלי אולי יירש אותי. והוא אומר לו, לא, אתה תספור את הכוכבים, יהיה לך צאצאים רבים וכולי וכולי. אבל בשום מקום לא נאמר שאלוהים עצמו הגיע לשם. אברהם רואה איזשהו מחזה, הוא רואה מחזה. וגם כשהוא קורט ברית, כאן הוא לא צריך למול, הוא לא צריך לחרוט את העורלה, אלא הוא בעצם מוותר כאן בעלי חיים. ומי עובר בין הבתרים כדי לסמן את קריטת הברית? והיא השמש לבוא ותרדמה נפלה על אברהם, והנה אימה חשיכה נופלת עליו, והיא השמש באה, השמש שקעה, והנה תנור אשן ולפיד אש אשר עבר בין הגזרים האלה. האם התנור אשן ולפיד אש הזה זה אלוהים? אולי, זה בטוח קשור אליו, אבל הסיפור לא אומר לנו בשום מקום, אלוהים הגיע לבית של אברהם. אז מה יש לנו כאן? יש לנו 3 גרסאות שונות לאותו אירוע, אלוהים מתגלה לאברהם ומבשר לו על הולדת בנו, ויש לנו בכל אחד צורה אחרת של התגלמות אלוהית. בסיפור הראשון שראינו, אם כי הוא האחרון בסדר שלו, הלכנו מהסוף להתחלה בסדר של הכתובים, בסיפור הראשון שראינו אלוהים מגיע בדמות 3 אנשים, ואחר כך מתפצל לאיש אחד בשני מלאכים, להשם אחד בשני מלאכים. בסיפור השני, הוא מגיע, הוא נראה, הוא מציג את עצמו, אברהם נופל על פניו, ובסוף הוא עולה משם, הם נפרדים, הוא כנראה חוזר לשמיים. בסיפור השלישי אפילו לא רוצים להגיד לנו שזה אלוהים, אלא היה דבר השם במחזה, רואה איזשהו חיזיון. עכשיו, למה הבאתי את הסיפורים האלה? מה אנחנו יכולים לראות כאן? אז קודם כל אנחנו יכולים לראות שאם אנחנו קשובים לזה, יכול להיות שזה הכל מקרה וזה סתם ביטוי, אבל הטענה שלי כאן תהיה שזה לא סתם ביטוי, וזה לא סתם מקרה שכל סיפור תיאר את ההתגלות האלוהית באופן המיוחד שלו, אלא יש כאן תפיסות תיאולוגיות שונות על איך אלוהים מתגלם במציאות. האם הוא ממש בעצמו מגיע, ואם כן, אז איך זה בדיוק נראה? האם הוא יכול להתפצל לגופים שונים באותו זמן? האם הוא בכלל נמצא שם איפשהו בשמיים, ולכל היותר אדם יכול לראות מחזה, או אפילו לפיד אש, אבל תיזהרו ואל תחשבו שזה אלוהים, זה לא אלוהים, זה לא אלוהים עצמו שיגיע לכאן, זה רק איזשהו ייצוג שלו, או איזשהו משהו שאלוהים שולח לנו, אבל זה לא אלוהים עצמו והוא נמצא בשמיים. אז אנחנו רואים שהטקסטים כן מתעסקים עם השאלות האלה, ואני אנסה ביחד איתכם לעיין בטקסטים שונים, בעיקר משמות הדברים, ולנסות לחשוף את התפיסות השונות, כן? כי זה עוד דבר שאנחנו רואים כאן, שאותו סיפור יש לו 3 גרסאות שונות, וזה דבר שאנחנו נראה אותו לאורך התורה, אותם אירועים מסופרים כמה פעמים, כל פעם מנקודת מבט אחרת,
ודרך העיון אנחנו ננסה לחשוף את התפיסות השונות שמשתקפות בתוך התורה עצמה בנוגע לשאלות האלה. איך נראה הגוף האלוהי? האם אלוהים בשמיים? האם אלוהים בארץ? האם אלוהים במקדש או שזה רק דבר סמלי? איך אפשר לראות, האם אפשר לראות אותו? אולי כולם יכולים, אולי רק אברהם, אולי רק יחידי סגולה יכולים לראות. האם זה מסוכן? אז זה סוג השאלות שאנחנו נעסוק בהם בשיעור הזה. אז אני מקווה שאתם תישארו איתי להמשך השבוע. אני עכשיו אעצור, אני מאוד מאוד אשמח עכשיו, אני אסתכל עכשיו בצ'אט, נראה אם יש הערות ושאלות שאני יכול להתייחס אליהן. אוקיי, אז טוב, חלק מהשאלות, הבעיה שהם נשאלו בדקה מסוימת כשהיה ברור על מה השאלה, וכשחושפים את זה, זה קצת קשה. אגב, זה אותו דבר בתנ"ך. אנחנו קוראים נבואה, וכשהיא נכתבה, זה היה מאוד ברור לכולם למה הכוונה, אבל עכשיו אנחנו עושים עבודה די קשה להבין מה היה ההקשר. אז בכל זאת ננסה, מראה אלוהים אינו מראה כבוד אלוהים. אני לא יודע אם זו שאלה או הערה, אבל אם זו שאלה, אם זו הערה, אז בואו נבדוק אותה. אם זו שאלה, אז אני באמת, זה השאלות, כן? האם לראות מחזה זה כמו לראות את אלוהים? האם לראות את אלוהים זה כמו לראות את כבוד אלוהים? אותו דבר לגבי המלאכים. מניין שהאנשים הם המלאכים, או אלו ישויות שונות? אני חושב שזה כתוב במפורש. כתוב שהאנשים הולכים, ומיד אחרי זה, כמו יש לנו בהתחלה שלושה אנשים, ואחר כך יש לנו את השם, שמדבר עם אברהם, אברהם עודנו עומד לפני השם, וכתוב, ויבואו שני המלאכים, סדומה. זאת אומרת, האנשים פתאום, מה שהיה לנו קודם, שלושה אנשים לא מזוהים, פתאום כתוב מגלה לנו שאחד מהם זה השם, והשניים האחרים אלה הם מלאכים. התקופה שמשייכים את כתיבת הטקסט שקראנו היום, שאלה מאוד מאוד גדולה ומסובכת, ואני אגיד באופן עקרוני, אנחנו נשתמש כאן בשיטות ובממצאים שמקובלים בחקר המקרא, אבל עיקר העיסוק לא יהיה בעצם ההפרדה של הטקסטים למקורות ולתארך אותם ולקבוע איזושהי התפתחות. עיקר העניין שלי הוא בתפיסות הדתיות השונות שמשתקפות בטקסטים. אני אגיד באופן מאוד מאוד כללי שאני תומך, מבין הגישות המחקריות שקיימות היום, אני תומך בגישה שרוב הטקסטים שאנחנו נקרא, כלומר רוב התורה, רוב הטקסטים שנמצאים בטקסט, ביצירה שאנחנו מכירים בשם התורה, רוב הטקסטים האלה מתקופת בית ראשון, מתקופת המלוכה. עוד שאלות? האם אלוהים, יש פרשנות של ריבוי של אל? זה נכון, המילה אלוהים היא ברבים, כן? וזה באמת שאלה מסתורית, למה אלוהים זה ברבים ומצד שני זה יחיד? כן, אז אולי בגלל שהאל המקראי מספח לתוכו את כל האלים האחרים בישות אחת, אולי סיבות אחרות, אני לא רוצה כרגע לקבוע בזה. אז מה עם דברים ד' י' ב', דברים אתם שומעים ותמונה אינכם רואים, אז מצוין, השאלה של ראובן, מצוין, אז הנה אנחנו כבר יודעים שיש טקסטים, שבתוך התורה, שמזדעזעים מתיאורי הראייה של הגוף האלוהי, ואומרים לנו, לא, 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 לא. עכשיו, בתור חוקר מקרא, אם אני רואה טקסט שאומר, כל דברים אתם שומעים ותמונה אינכם רואים זולתי כל, אם אני רואה טקסט שחוזר וחוזר וחוזר, שלא תחשבו שראיתם שם את אלוהים, אז אני יודע שבטוח יש חוגים מאוד רציניים וחשובים, שכן חשבו שראו שם את אלוהים. אחרת לא היה כל כך חשוב להדגיש שלא ראיתם את אלוהים. ואכן, זאת אחת המחלוקות שאנחנו נראה בתוך התורה. האם בני ישראל במעמד הר סיני או חורב, האם הם ראו את אלוהים, כמו שחלק מהטקסטים בספר שמות אומרים לנו, או באמת כמו שספר דברים מתעקש, לא, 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 אתם לא ראיתם את אלוהים. ולמה הוא כל כך מתעקש, על הנקודה הזאת? אז מוזכר כאן גם גופים ולבושים בפתח אליהו, אז נכון, הדברים שאנחנו נראה כאן יש להם הרבה מאוד פיתוח אחר כך בספרות בית שני וחזל ואחר כך בקבלה, זה נכון, זה נכון, אנחנו לא נוכל לעסוק בזה, אולי מדי פעם נזכיר איזו אסוציאציה, אבל אנחנו נהיה בעיקר מרוכזים בטקסטים של התורה, ואולי, ומי שמתעניין
גם אני מתעניין, אבל לא נוכל לעשות את זה בסדרה הזאת, אבל מי שמתעניין ברבדים המאוחרים יותר של המחשבה היהודית, אז אני מקווה שזה גם ייתן לו עוד נקודת מבט לראשית של הדברים. כן, אני בעיניי התורה, או התנ"ך, במיוחד התורה, אלה הטקסטים הראשונים שיש לנו במחשבת ישראל. זה ולכן אותי זה מעניין במיוחד, אבל כמובן הדברים האלה ממשיכים להתפתח ולהשפיע בהמון המון דרכים. אז אוקיי, תודה רבה לכולם. אנחנו נסיים כאן. כן, יאיר, יש עוד עניינים טכניים שצריך להזכיר? רק להגיד תודה רבה על השיעור הראשון, ואנחנו סקרנים להמשך הסדרה, שאם לא ציינת, נראה לי, לא ציינת, אנחנו, הסדרה תהיה שבועיים, גם שבוע הזה וגם שבוע הבא, עשרה מפגשים, ושוב אני מזכיר שבשעה 10 יש שיעור עם פרופסור רוזנק, אני צריך שוב זה קישור, ומלבד זה מחכה להיפגש מחר, וגם תודה לאריאל שמלווה אותנו היום, ותודה לך. הכוונה לא אליי, הכוונה לאריאל מבית אביחי שבהפקה. אז תודה רבה לאריאל וליאיר, ותודה רבה לכולכם, ואני מקווה שנתראה מחר. נתראות.